קצת אנרגיה. כמה אהבה, אני מדבר אליו. מדבר לקופי, אמרי. מספר לו על הציפיות. זה בקוקה קולה, יש את החזות השמורי של התעשייה. בכספת. ראשונה שאני ממריא ראשון, 6 בבוקר הייתי באוויר, היה אוויר מושלם, תחתוך אותם בזיגזג, זה כמו לעשות סקי על חמניות. הבראה 3 פעמים עד שעלינו לאוויר. אנחנו ליד הגשר, תחתיו לא נכנס. האוויר היה רך כמו חמאה, חמניות פרחו. שאני בתחום הזה. בגדול, היה סבבי בבי.